שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראל נמצא אתכם בסרטון יומי. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. אני רוצה להגיד לכם שב-2015, שטסלה מודל 3 הושקע, ויצאה, אפשר היה להזמין אותה, זה היה סכום של $1,000. $1,000, אני שמתי את זה ביום הראשון. והם התחילו להימסר בסוף 2017, למעשה תחילת 2018. והיו הרבה אנשים שהזמינו 3, 4, 5 ואפילו 10. כי הם ידעו שהייצור בהתחלה לא יהיה מי יודע מה. היו אנשים שהיו מתים לקחת אותה. ואנשים קנו את זה, הזמינו וקנו. ואתה הם גיסו את הכספים האלה, אבל הם קנו. ופשוט מכרו, החזיקו, השאירו אחד, ומכרו את השאר בחיר מופקע. שהמודל Y הושקע ב-2019, על יוני 2019, היה, המקדמה הייתה $2,500. את זה אני לא עשיתי, חיכיתי עד שהיא תצא ממש. ואז אנשים הזמינו, כמה וכמה, וכמובן מכרו. בסייבר טראק, שזה רק $100, אני הזמנתי אותה ב-2019, עדיין מחכה, יש לי את הצעצוע, כמו שאתם יודעים. אני יודע שאיזה יוטובר אחד הזמין לפחות 10 או 20, יש לו חברה של קונסטרוקציה, חברה של בניין, הוא הזמין 10 או 20, הוא מתכוון להחזיק 1 או 2 או 3 לחברה שלו ואת השאר למכור. למה אני מספר לכם את כל זה? כי לפני שבועיים, בערך 300 רכבי טסלה מודל S ומודל X הגיעו לישראל, ואם אתם זוכרים, אלה שהזמינו אותם back in the day בפברואר שנה שעברה, כבר כמעט שנתיים, המחיר היה בין 420 ל-560 אלף שקל. well, היום שיש רק את הפלאד, זה בערך 840-850 אלף שקל. אז הרבה קנו אותה ומיד עשו פליפ, אני רואה אותם בפייסבוק, ואני קראתי גם כתבה שיש עליהם, אז זה, בוא אני אגיד לכם שני דברים. קודם כל, אני קפיטליסט, אם אתה יכול לדפוק קופה, אתה יכול לדפוק מכה, תדפוק מכה, אין בעיה. אם, הדבר הוא שווה אם מישהו מוכן לשלם עליו משהו. זה אני תמיד אומר. זה דבר אחד. דבר שני, זה דבר חשוב, זה חרף פיפיות, אוקיי? הרבה קנו גם מודל Y ומודל 3 מאותה סיבה, ובהתחלה הם עשו קופה. וכל הכבוד להם, it's fine. אבל יש כאלה שכבר נתקעו, כן, המחירים ירדו, בעיקר בסוף השנה של המודל 3, מודל Y ירדו. עכשיו אני חושב שמודל S ירדו בתקופה האחרונה, אני אגיד לכם באמת, אני לא יודע, ואם הם ירדו אני לא יהיה מופתע, ממש לא יהיה מופתע. אבל מה שאני כן רוצה, זה רכב פרימיום שלא מייצרים ממנו יותר מדי, אז בסופו של דבר, או שאף אחד לא יקנה אותו, או שפשוט מישהו יקנה אותו, כי אם אתה רוצה לקנות חדש ואתה רוצה אותו עכשיו, יעלה לך למכירה ב-650, תרצה לקנות אותו מטסלה עכשיו, תזמין אותו, תחכה 840-850 אלף שקל. אז הרבה, אני ראיתי המון, ובכלל לא הייתי מופתע. אבל again, I'm telling you, קפיטליזם, you win, you lose. זה עובד ככה וזה יום אחד ככה. אז מה שאני אומר, אם אתה רוצה, בוא ניתן לכם עצת, תעשו עם זה מה שאתם רוצים. אם אתה רוצה מודל S או מודל X עכשיו, ומישהו רוצה למכור את זה במחיר של 100 או 200 אלף שקל, ממה שאתה תזמין את זה עכשיו בטסלה, אתה הרווחת 200 אלף שקל אם קנית מהבחור, והוא הרוויח 200 אלף שקל בגלל שהוא הזמין אותה, אז if you really want it, do it. תעשה את זה, absolutely. אני בעד, תעשה את זה. אבל, יכול להיות שבעוד חצי שנה קנית אותה עכשיו ממוישה או מיצחק או מיעקב ב-650 אלף שקל, והיא יכולה לרדת ל-650 אלף שקל. You never know. אי אפשר לדעת, אי אפשר לדעת, יכול להיות משהו עם המיסים, משהו עם הממשלה, אי אפשר לדעת. אז זה ריסק. אם אתה, אני אומר, אם אתה רוצה ואתה מת וזה, ויש לך את הכסף, תעשה את זה. You do it. אבל אני יודע שהרבה, הרבה, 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 הרבה. וגם בארצות הברית, המחירים של רכבים חשמליים מכל המינים והצבעים, רכבים יד שנייה. בהתחלה, בתחילת השנה 2022, רכבים יד שנייה היו מלכה. הם עלו יותר מרכב יד ראשונה, כאילו פשוט לא היו רכבים. עכשיו זה חזר למה שבאמת צריך להיות, שרכבים חדשים הם עולים, ורכבים משומשים הם פחות. כי באופן כללי, רכב משומש, ברגע שיוצא מהחנייה, הוא מפסיד את הערך שלו. אז הנה, ראו, הזהרתם, אבל הנה, אתה צריך לעשות את הקלקולציה. מישהו תמיד יפסיד. זה אני בטוח. זה שקנה וזה שמה, או הייתי יכול להחזיק אותה ולמכור אותה ביותר. You never know. So, אם כולם לא מבסוטים, כלומר שהדיל היה טוב. All right? תודה שצפיתם, ונפגש מחר.